פיתחנו אלגוריתם ממש מעולה ואנחנו גאים בו מאוד. אבל מה עושים איתו עכשיו? אז בסרטון הזה אני ארצה להציג לכם את פתרונות ההטמעה ממטלאב מעבר לרמת הפיתוח הראשוני. אז אופציה ראשונה היא עם המטלאב קומפיילר, שהוא מאפשר לכם לשתף את האפליקציה שלכם שנכתבה במטלאב ללא קשר לסביבה נוספת. אפשרויות השיתוף הן דרך קימפול לאפליקציית סטנדלון על המחשבי PC, דרך Add-in Excel שמאפשר לכם הטמעה של האלגוריתם שלכם בגיליונות אקסל, כלומר פונקציות שבהם אפשר להשתמש מתוך אקסל. אפשר גם לעטוף את האפליקציה בדוקר ולהריץ אותה ביחד עם כל התלויות שלה בקונטיינר, או דרך ה-Web App Server שניתן לייצר בעצם חנות אינטרנטית של האפליקציות שלנו שבנינו במטלאב. הקומפיילר SDK הוא הרחבה של היכולות של הקומפיילר הרגיל, באמצעותו ניתן לעשות כמה דברים. אז קודם כל אפשר לעשות את האינטגרציה של האלגוריתם המטלבי שלנו עם סביבות אחרות כמו C, C++, Java, Python, וגם יש לנו את המטלב פרודקשן סרבר שבאמצעותו ניתן להשתמש בספריות שנוצרו באמצעות הקומפיילר בתוך הפרודקשן סרבר. וכך הכלי נועד לשיתוף בין האנשים שמפתחים במטלאב לבין אנשים שמפתחים בסביבות שונות. הקומפיילר SDK בעצם עוטף את קוד המטלאב שלנו בהתאם לסביבה שמתאימה, וכך מתאפשר השיתוף. אופציה אחרת היא להשתמש בפתרונות ההטמעה עבור יצירת קוד בסיסי תוך פיתוח בשפת מטלאב. אז מטלאב מאפשרת לנו בעצם לייצר קוד בסיסי שמתאים לעבודה ככל מכונה. היתרון פה הוא ברור, אנחנו יכולים לפתח את האלגוריתם בשפה עילית ולייצר קוד אוטומטי, אנחנו יכולים להריץ הכל על גבי כל חומרה שהיא, וכך נוכל לתכנן ולדבג את הקוד שלנו בעצמנו ללא התלות בהסברים וביצוע תרגום ידני לצורך שכתוב מחדש על ידי אנשים נוספים. במטלאב אפשר לייצר בצורה אוטומטית קוד C, C++, HDL או CUDA שירוצו על הטרגט הסופי שלנו, והקוד שאנחנו נייצר יוכל להשתלב כחלק מהקוד המלא של הפרויקט. גם מסימולינק נוכל לשתף את העבודה הטובה שעשינו, באמצעות הסימולינק קומפיילר נוכל לייצר את הפרויקט שלנו כאפליקציה סטנדלון, אפליקציה ברשת או כפונקשנל מוקאפ יוניטס. בסרטונים הבאים נרחיב קצת יותר על פתרונות ההטמעה ותוכלו להבין איזה כיוון הוא כיוון ההטמעה המתאים מבחינתכם.